והנה היא כאן, הטויוטה קורולה החדשה שלכבודה. הגענו עד לכאן למיורקה, ראיתם את הדגם הראשון, ההיסטורי, אבל זהו הדגם החדש. הדור ה-12, הדור ה-12 של המכונית הזאת, ותראו איזו מהפכה עברה לקורולה. זאת הקורולה סדן, זאת המכונית שתגיע בעצם בכמויות הגדולות ביותר. היא מגיעה גם עם מנוע היברידי, לראשונה עם מנוע היברידי, 1800 ועוד מנוע חשמלי לצידו, בהספק משותף של 122 כוחות סוס, זינוק מעמידה ל-100 תוך 11 שניות, תא מטען גדול יחסית, מעל 450 ליטר, אבל תראו את העיצוב של הדבר הזה, שבאמת באמת באמת מקפיץ את הקורולה מדרגה. עוד רגע אנחנו ניגע אולי גם בדגמים האחרים שנמצאים כאן בסביבה, אבל בואו תתרשמו רגע מהקורולה, תסתכלו גם על חישוקי הגלגלים. מתי בפעם האחרונה ראיתם קורולה כזאת? אז כן, זאת הקורולה ההיברידית החדשה. יש גם גרסת בנזין, דרך אגב, לחברות הליסינג, הם ייהנו מגרסת הבנזין עם 1.600, מנוע 1600, פחות או יותר אותו הספק ורמת גימור שונה, אבל האנשים ב... מגזר הפתוח, הפרטי, לא העסקי ולא המוסדי ולא הציבורי. יש מי שאולי יראה ניידות כאלה בהמשך, אז שידע ויזהה מעכשיו, אולי ככה תראה הניידת הבאה של משטרת ישראל. השקיעו פה הרבה בעיצוב ובשיפורים האירודינמיים על כל דבר שאפשר, לראות את הכנפונים הקטנים האלה, אפילו על הפנסים מאחור, גם פה, כדי שלא תהיה לה מערבולות רוח ועוד ועוד. גם הכיפול הקטן הזה, רואים את הכיפול הקטן הזה? הם אומרים שהכיפול הקטן הזה נועד למנוע מהבוץ שיוצא מהגלגלים להתרומם לאוויר ולהפריע למכוניות שנמצאות מאחור. אז כמו שאפשר לראות, חיישנים מקוריים שם מאחור, חלונות מושחרים לשורה השנייה של המושבים, ובואו ניכנס פנימה. הגרסה הזאת היא הגרסה היקרה מכולם. כן. רק לפי המושבים אפשר כבר להבין שמדובר בגרסה היקרה מכולם. מושבי אור, כך נראה תא הנהג. חומרים שנראים במבט ראשון טוב ואיכותי מאוד. ניכנס פנימה לתוך המכונית, כי בשביל זה באנו. כן. וננסה, בטוח שיש פה מפתח, כן, ננסה גם להתניע אותה. לפחות לראות איך זה עובד. אוקיי, הלו קורולה. תראו את לוח המכוונים של המכונית הזאת. גם אנלוגי, לפחות בסלד, הנה היא התעוררה. גם אנלוגי בסלד, בצד שמאל, וכל שאר הנתונים פה, באמצע עם מצבי הנהיגה ועוד, אבל אנחנו תכף ניגע בסיפור הזה, אנחנו רק מתרשמים ככה בהתחלה. ישר את ההגה כמו שצריך. שלום גם לך. מערכת הניווט שיושבת כאן בתוך מסך צף, שאולי נראה ברגע הראשון תקוע, כאילו איזה מישהו שכח פה איזה אייפד או משהו, אבל זה המסך שלה, 9 אינץ', נראה טוב, נראה טוב, אני חייב להודות. לראשונה גם מסך עם כל הפונקציות של נגיעה, טאץ' למתיחה וכיווץ של התמונה ועוד הרבה דברים. נלחץ פה על המניו, קבלו. האפליקציות, הטלפון, קבצי אודיו, ניווט בדסטיניישן, סטאפ כמובן לתכנת איך שרוצים את זה, ועוד אפשרות לאינפו. לראשונה בקורולה, או לראשונה בטויוטה, תצוגה עילית, על השמשה הקדמית, הביטו, הנה, ממש כאן. אפשר לראות את זה, מרצד, מרצד קצת, אבל גם עם מערכת הניווט. אתם רואים את החץ שפונה שם ימינה? מערכת הניווט מוצגת בדגם כזה על השמשה הקדמית. וזה טוב, כי העיניים נמצאות על הכביש, המידע זורם כל הזמן, ולא צריך להוריד את הידיים מההגה בשביל לחפש כל מיני דברים והרפתקאות. מי כבר אמרנו הגה, אז כן, כן, על ההגה, ההפעלה של הקרוז קונטרול. מערכת הבטיחות של המכונית הזאת זה ה... טויוטה סייפטי סיינס 2, עם כל מה שיש כבר לטויוטה.
מהטויוטה הכי קטנה ועד ללקסוס. זאת אותה מערכת, מערכת בטיחות חכמה שמזהה גם הולכי רגל, גם רוכבי אופניים, בקרת שיעות אדפטיבית, זירוי מכוניות בשטחים מתים, תיקון סטייה מנתיב, גם באמצעות התראה וגם אקטיבי קצת משפיע על ההגה. מפה, קצת על הבקרות, חיישנים, חימום של ההגה, והפעלה של הקרוס קונטרול מכאן. מכאן, כמו שאתם רואים, על ההגה עצמו, והפעלה של סטייה מנתיב, עם הדבר הקטן הזה, כן. מערכת המיזוג, נעבור ימינה, מערכת המיזוג יושבת ממש מתחת למסך, למסך המגע, פאנל כזה נחמד ומבריק, בקרת מיזוג דיגיטלית כמובן. פה מתחת, אם אתם יכולים לראות בעומק, כן אתם יכולים, הטענה. לטלפון, הטענה אלחוטית לטלפון. רואים את האור הכחול הזה הקטן שמגיע? זה המשטח של ההטענה לטלפון, חימום למושבים למי שרוצה את זה. ידית ההילוכים, תיבת ההילוכים נשארה רגילה.